ממה בעצם את חוששת? מההשפעות של החיסון על הילדים לטווח הארוך. תראי, בלי קשר לילדים, אין חיסון בהיסטוריה ובחיסוני השגרה בכלל, שתופעות הלוואי שלהם ממושכות ומופיעות שנים אחרי החיסון. אם יש השפעה לטווח ארוך שאת צריכה לחשוש ממנה, היא של המחלה. יש הרבה מקרים של מחלות ויראליות שיש להן סיבוכים ארוכי טווח, וכמובן, הנזק העצום שנגרם לילדים מהבידודים החוזרים. По дополнительным вопросам проконсультируйтесь с педиатром или с вашим семейным врачом.